1. To listen, press 2. Choose the topic of the shiur that you are about to deliver. You have chosen to record into Rebbe of Nitra Katzrin. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. הילולת רבי חזקאל ברנט מנייטרה תרשים פי דלת שהשיעור בעברית. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אנחנו פה, אתמול היה יורצייט של הסבא רב חזקאל ברנט הרב מנייטרה, לעילוי נשמת רב חזקאל ברב ינקב, לעילוי נשמת רחל אלפסרוי, בת בנושה ומשה. אישה מסכנה בעלת ייסורים שנפטרה לפני כמה שנים, ואיך כתוב, וכמובן מהכל מהספרדים שיש להם תמימות ופשיטות, אמונה, ביטחון, קרובים לשם, וזו משפחה טובה שאוהבים לעזור בעילום שם, יש הרבה שמה שלא עושים, ומסכנה אישה בעלת ייסורים. כמו שאנחנו מזכירים את זה כל הזמן, שכתוב בתנא דבליהו וגם בפרקי דרבי אליעזר, שאומנם שכר מצווה בעיה על מלאכה, השכר של המצוות לא תמיד נותנים את זה בעולם הבא. יש דברים שזוכים גם לפירותיהם בעולם הזה, בין אדם לחברו ועוד דברים. אבל בעיקרון שכר מצוות לא דווקא בעולם הזה. יש אנשים צדיקים שבעולם הזה לא הולך להם כל כך טוב, אבל שכר ייסורים כן כתוב, אז חוץ מעולם הבא זוכים את זה בעולם הזה גם כן. עיר הזרע זוכים לנחת מילדים, יאריך ימים זוכים לאריכות ימים. ולמה? כבר הסברנו את זה הרבה פעמים, כי המצוות זה מעלמא דאיתגליה. מה שאין כאן הייסורים, אומר התניא, זה מעלמא דאיתקסיא, שזה יותר גבוה, שאומר רבי למלך, מעלמא דאיתקסיא אפשר להמשיך שפע לעולם הזה גם כן. לאישה הזאת שהייתה בעלת ייסורים, החוץ מזה שהיא זוכה בעולם הבא לעלמא דאיתקסיא, וחוץ מזה, אז גם בעולם הזה, שלא זכת, אז הילדים יכולים לזכות לחזור בתשובה ושיהיה להם טוב בעולם הזה גם כן. זה השכר של אבותינו הקדושים שאנחנו זוכים, שאנחנו בזכות אבותינו הקדושים, שחוץ מהמצוות והקדושה שלהם היה להם ייסורים, אנחנו זוכים בזכות אבות ליהנות לא רק בעולם הבא, גם בעולם הזה. אז השם יעזור, רחל על הבשרוי בת בנושה ומשה, שהיא תזכה לעולם הבא להגיע למקום גבוה מאוד, אשר משם תוכל להמשיך שפע ליוצא חלציה ולכל המשפחה שלה בעולם הזה גם כן. והיא תריש עולמות בשמיים על החיילים שהשם ישמור אותם, ועל השבויים שהשם יחזיר אותם, ועל כל החולים והפצועים מהמלחמות, וסתם ככה כל היהודים בארץ ובגולה, שיהיה להם טוב בעולם הזה גם כן. וטוב זה ברוחניות וגשמיות, אין טוב אלא תורה, אבל כמובן שאם אין קמח אין תורה. אז אנחנו קצת נגיד משנה אותיות נשמה. קודם כל אני אספר משהו מרב חזקאל ברנט, שאתמול דיברתי ביידיש, אני אגיד את זה בעברית גם כן, שהוא נפטר בערך לפני 150 שנה, הוא היה רב מנייטרה, שכל המוסדות שלנו זה על שמו. והוא היה מיוחד במידת אמת, היה לוחם מלחמת השם נגד המשכילים, כל הרפורמים כמו והשמאלנים, כל מיני אנשים שהולכים נגד התורה ועושים שטויות אידיאולוגיה. היה לוחם מלחמת השם וגם בדרך הלימוד וגם בכל דבר ודבר, חיפש רק את האמת. והוא זכה, היה מאוד צנוע, היה רב בעיר גדולה מאוד, והוא זכה שנפטר ראו עמוד הדנאורה, עמוד אש, מה שבגמרא כתוב שאין מרין את זה אלא לאחד בדרה או לתרי בדרה. זאת אומרת, או מספר אחד בדור או מספר שניים. אבל אפילו שמרים את זה, בדרך כלל לא רואה את זה כל אחד. למשל, ארי הקדוש ראה את זה בלוויה של הרמק. הרב קוק ראה את זה בלוויה של הלשם. אבל שם מעידים גדולי ישראל שאפילו הגויים ראו את זה.
ולמה הוא זכה לדבר כזה שכמעט שלא שומעים דברים, כמעט שלא שומעים דברים כאלה, אפילו אצל גדולי ישראל, אז אני לא יודע, אבל הפרשן של הספר מצפה יחזקאל כותב שמה שהוא ביזה את עצמו עם העניין של הפטירה שלו. מה היה? הוא פחד, הוא ראה שמתחיל ככה, הוא פחד שהרב שיעשו אחריו, הוא לא יהיה בדיוק. ואחרי 120 שלו יקברו אותו לידו. אומר, אני לא רוצה שהרב הזה שלא יהיה בדיוק, שהוא יהיה קבור לידי. אז, אבל אני, אז, אני, אז אני רוצה, אני מבקש בדלת עמות שלי שלא יקברו אף אחד. אבל לא רוצה להפסיד לקהילה. אמר, יקברו אותי בנפלים. אצל הנפלים אף אחד לא רוצה להיות קבור. אז בסוף הם לא רצו לעשות את זה, אבל באמת עשו גדר דלת עמות מסביבו, וכתוב על הקבר, רואים שם ישועות גדולות, והיה כי ישאל לך בינך מחר למו מה זאת, מה זה הקבר עם הגדר של סביב של דלת עמות, ואמרת אליו, זאת קבר איש אלוקים רב חזקאל בנט. אז הוא ביזה את עצמו, זאת אומרת, הוא מצידו היה מוכן להיות קבור אצל הנפלים, בכדי שרב שהוא לא בדיוק שהוא לא יהיה קבור לידו. אז דרך אגב הרב שעשו אחריו הוא כן היה בסדר, אבל הוא פחד שיעשו רב שהוא לא בסדר. בכל מקרה, רואים הצדיק שהיה לו מסירות נפש, לא הסתכל על הכבוד שלו, לא על כסף וכבוד, על שום דבר, רק העניין של התורה ועבודת השם. אז הוא זכה שכיבדו אותו במותו לדבר שגדולי ישראל הכי גדולים כמעט שאף אחד לא זכה לזה. אז זכותו יגן עלינו וניקח ממנו את העניין של האמת, לא להסתכל על כסף וכבוד ולא על שום דבר, רק על תורה ועבודת השם וזיכוי הרבים. אז נלמד משניות לגבי נשמת בחזקאל בנט וכל החיילים וכל הקדושים שנפטרו, שיגיעו למקום הנכון, ואלה של פה שישמור אותם פה, ועוד הפעם לגבי נשמת רחל על הבשרוי, רחל על הבשרוי, בנושה ומשה. אני אגיד משנה, אבל אני כן אגיד אחרי זה משהו קשור, משהו מעניין, מה שחשבתי בשבת. מתחיל פה ככה. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנמר ועמיך, כולם צדיקים לעולם ישוע הארץ, נצר 200 עשה ידי להתפאר. זאת אומרת, כל ישראל כולל, כמו שדיברנו הרבה פעמים, 80% מהערב רב גם כן, שכולם צדיקים. אפילו מי שבינתיים השם ישמו לא שומר כלום, אבל אם הוא רק מאמין ב-13 עיקרים, שזה סימן מובהק ששורשו בקדושה, אז באיזשהו שלב יחזור בתשובה, בטוח. משיח לא יבוא לפני שכולם יחזרו בתשובה. זה לא בעיה להביא את המשיח. ואסור להביא את המשיח בכוח. למה? כי אז יהיה יהודים שישארו בחוץ, ואז זה לא שווה כלום. כי לא יידח ממנו נידח. זה הסוד של כל ישראל, יש להם חלק לעולם הבא. הכוונה בעיקר באלף השביעי, שבוודאי חזר אומרים בפירוש שיש הרבה כאלה השם ישמו, שבמצב הנוכחי שהולכים מהעולם, הם לא קשורים לעולם הבא. אבל יבוא בגלגול עוד הפעם ועוד הפעם, עד שיתקן את מעשה ויזכה באמת לעולם הבא, גם אחרי 120, בעיקר בעולם הבא העיקרי, שזה באלף השביעי. וזה כל אחד שרק מאמין, שזה הסימן שיש לשורש בקדושה, לא יעזור לשום דבר. רוצה או לא רוצה, יהיה חייב לחזור בתשובה. אם הוא רוצה, הוא זכה שזה בדרך הטובה. אם לא, זה השם ישמור זה, אבל זה לא יעזור. אומר האוהב ישראל לרב מאפטה, והיה עקב מלשון סוף, עקב תשמעון, הרי בסופו של דבר לא יעזור לכם. תחזרו בתשובה, רוצים או לא רוצים. אז מה אתה מחכה לכבוד? תחזור כבר בתשובה, בדרך הטובה. ובמך כולם צדיקים, אפילו מי שאתה, היהודי הכי גרוע, אמר המגיד ממזריץ' יותר טוב מהגוי הכי טוב. עמך כולם צדיקים, אפילו שהוא נראה עכשיו רחוק מצדיק, אבל באמת בפנימיות, בתכונת נפשו, בנקודה הפנימית הוא כן צדיק. אם הוא מאמין. אם הוא לא מאמין, יכול להיות לפעמים שאין לו שורש בקדושה, הוא רק נולד בבית של יהודי, אבל הוא יכול להיות מצד נשמתו ממש המלכי. אבל אם הוא לפחות מאמין, זה 1,000,000% שיש לו שורש בקדושה. לעולם ישוע ארץ, מעשה ידי להתפאר, הקדוש ברוך הוא מתפאר עם כל יהודי, כל יהודי נקרא צדיק, אפילו שהוא לא בדיוק, לפחות אם הוא לא עושה משטויות אידיאולוגיה, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא מתפאר בו. המשנה, משה קיבל תורה מסיני, מסרה לישוע, וישוע לזקנים, מסכנים לנביאים, נביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה, הם אמרו 3 דברים, והוא מתונים בדין, ועמידו תלמידים 4, ועשו סייג לתורה.
שזה הרבנים צריכים מאוד להיזהר להיות נתונים בדין ולהעמיד תלמידים הרבה ולא להגיד התלמיד הזה כן רציני ולא רציני, כמו שרבן גמליאל שהיה מידת הגבורה והוא לא הכניס לבית הכנסת כל אחד, אומר רק מי שרציני שם שומר בבית הכנסת, שומר ברוח הקודש שיכול לראות מי שכן רציני ומי שלא רציני, יכול לראות מה קורה בלב. אמר מי שאין תוכו כברו, מי שלא רציני שלא ייכנס בית מדרש. לא מדובר בבית הכנסת להתפלל, בבית מדרש בישיבה שלו. לא הכניס מי שלא רציני. אומרים, איך הוא ידע מי שרציני ומי שלא רציני? מי שאמר, אוקיי, לא מקבלים אז לא, אני אבוא למעלה, אני אגיד, לא הכניסו אותי לבית מדרש. אבל מי שרציני, לא אמר, אני פטור, לא יהיה לי גיהנום. הוא רוצ, והתחיל בכוח להתעקש. ואז הכניס אותו. ככה, זה כמו שגירים דוחים אותם, ואם הוא מתחיל להתעקש, אז רואים שהוא רציני ומקרבים אותו. אבל זה לגבי גויים או לגבי יהודים, רבן גמליאל סבר ככה, ולמעשה פסקו לא ככה, כי יש כאלה שהם לא רציניים, אבל מתוך שלא לשמה יבוא, מתוך שלא לשמה בא לשמה, וכן, מי שרק בא לא צריך להסתכל כן רציני ולא רציני, כן, ככה, מי שרוצה להיכנס לבית הכנסת ולבית מדרש צריך להכניס אותו. זה מה שפסקו, ועמידו תלמידים הרבה. מסופר גם כן על הרב מרוקשיץ שהגיע לרב אלימלך. הרב אלימלך לא אהב ייחוס. אמר, כל היחסנים יש להם גאווה. הוא נכד של איזה רב, של איזה בבא, של איזה אדמו"ר, יש לו גאווה. ואז הרב מרוקשיץ היה יחסן גדול, היה נכד של רבנים גדולים. לא רצה להכניס אותו. התחיל לבכות, מה אני השם שאבא שלי היה רב. ואז שהתחיל לבכות ממש, אז הוא הכניס אותו. ואז... אז זה היה המטרה מלכתחילה, כי מי שרציני לא אומר, אוקיי, אני פטור, זהו, לא יהיה לי גיהנום, למה כי הרב לא יכניס אותי? מתחיל להתעקש בכוח. וכך אומרים גם כמשם רב חיים בריסקולה, שנושא ארונו של יוסף, שזכו לפסח שני, היו יכולים להגיד, אוקיי, אנחנו אנוסים, אנחנו לא יכולים להקריב קורבן פסח, ומחשבה מצפה למעשה, ננס ולא עושה, הכל בסדר. אם מסתכל על השכר זה בסדר, אבל הם לא הסתכלו על השכר, הם רוצים להקריב את זה בפועל. זכו לפסח שני, להמשיך את זה לדורות, את העניין של פסח שני, שבלאו אחרי זה היה צריך להיות, אבל זכו והתגלגל על ידם. ועשיו סייג לתורה, זה דבר גדול שרבנים צריכים לעשות, גדרים וסייגים לתורה. זאת אומרת, בכל דור שרואים, יש דברים שבהלכה זה לא ממש בעיה, אבל בדור, בכל דור הרבנים, יודע צדיק נפש בהמתו, מכירים את ה, אם זה טכנולוגיה או שזה, כל רב יודע, מכיר את הסחורה שלו, ויודע מה הוא צריך לעשות להם גדרים, במה יעמדו, במה לא יעמדו, וכל רב בשביל האנשים שלו, בכל דור, בכל רב בקהילה שלו, יודע, לפעמים צריך לעשות אפילו דברים מותרים, לעשות גדרים. אבל רק באופן שהוא יודע שהציבור יכולים לעמוד בה. לא, ולא ראיה מדור לדור, לא ראיה מרב לרב, כל רב לאנשים שלו. אני עוד בעזרת השם אספר בריחות על העניין של שהזכרתי הרב מרופשיץ עם הרב למלך, אם ייחוס זה דבר טוב או שזה דבר לא טוב, יש לי על זה שיעור גדול, בעזרת השם שזה לא בשנייה, שבשיעור הבא נדבר על זה, וגם כן נדבר על העניין הזה של, אני רוצה לדבר על החשיבות של משניות, שנדבר על זה בשיעור הבא. שכתוב שיהיו משניות קודם לכל דבר שקמים בבוקר, ופרקי אבות זה סוג של משניות שגם שזה מוסר, שגם נשים יכולים ללמוד את זה, ומשנה אותיות נשמה זה דבר ראשון כל יום, שלא יבוא יום בלי כמה משניות לפחות, וכדאי אפילו לנשים פרקי אבות, לילוי נשמות כל מיני, וגם לילוי נשמתו של הבן אדם עצמו. אז אנחנו נביא עוד ראיות מזה בשיעור הבא, מה החשיבות של המשניות. השם יעזור שלילו נשמת עוד הפעם רחל לבשורוי, בת בנושה ומשה, נשמת בחזק לבנת וכל נשמות ישראל, שיהיו מליצי יושר עלינו ועל כל עם ישראל, ונזכה לכל הישועות, אמן.